ביאסת אותי, הורדתי. הוא רואה את הצבע מגיעים היה, הצבע ש... דניצ'קין ראית הקופץ. כיפסי. דניצ'קין ראית הקופץ. לא ראית הקופץ. יצאתי סיורים, זה גם עכשיו. זה לא קומו את ליבו. זה לא קומו. כמה ראית קופץ. אם היית קבלו את הקופץ. כמה ראית קופץ. יצא עם כל הגוף. תתרקיתי פה. ממנתם. ותצלמיתי, תתרקיתי. איזה שירות. מה זה, הסימנים של המכנסיים? כן. מה, הם לוחצות פה? לא, זה של טנטרס. אה, אויש. אולי תחליפי לו. זהו, החלפתי, שמתי פנטרס לברגדים. את איזה סימן זה עשה לו? גם ברגליים פה. כן, כן. טוב.